טוב, אז שלום לכולם. אני יודע שאתם ככה קצת עייפים ומותשים אתם כבר כמה שעות יושבים פה ואני מבין את זה. אני רק רוצה להגיד שההרצאה שלי היא חשובה מאוד, לא יותר משל האחרים, אבל אני מאוד אשמח ש... אתה תחליט, אני איתך. זה גם תוך כדי נאום. סליחה? לא, זה לא שאני לא רוצה, אבל אני תכף אדבר על זה למה אני לא אעשה את זה, בסדר? זה רעיון מצוין, אבל אני לא אעשה ותכף נראה למה. אז אנחנו נדבר על פיזיותרפיה ואת הרשת נפרצה, איפה אנחנו לוקחים חלק בניהול המחלה, מה תפקידנו וכמובן על פעילות גופנית. אני יודע שכולכם שמעתם על פעילות גופנית, בסדר? וזה מין כזה, כן, פעילות גופנית, אנחנו יודעים. בכל מקרה, אני מאוד אשמח שתהיו קשובים, אולי אני צריך לחדש לכם משהו ואולי לשנות את ההסתכלות הזו. אז לפני שאנחנו מתחילים בהרצאה עצמה, אני אשמח רגע בהרמת יד, כמה שאלות קצרות. שאלת מי מבצע, אנחנו. אז מי מבצע פעילות ספורטיבית, ספורטיבית באופן קבוע, לפחות פעם בשבוע? יפה מאוד. שאלה נוספת, מי ראה בשנה האחרונה פיזיותרפיסט? יפה, ושאלה אחרונה, מי לא ראה אף פעם, לא פגש פיזיותרפיסט ב... לא ברחוב, אלא באיזושהי מסגרת? אף פעם. אוקיי, אחוזים קטנים, אבל אני שמח ש... יש פה שניים שלא פגשו, הרימו את היד. אוקיי, סליחה. טוב, אז אני כן אדלג על החלקים האלה, כי כבר שמעתם אותם, וכנראה שהסבירו אותם טוב. ואם לא, אז אתם מוזמנים לבוא לשאול אותי אחר. בסדר, אני אדלג וככה גם לעמוד בזמנים. טוב, אז הליקויים והסימפטומים הנפוצים. כמובן שיש המון ליקויים בדרש נפוצה, בסדר? הנפוצים ביותר, הפרעות ראייה, טשטוש, כפל ראייה, זמני, חולף, בסדר? חוסר והפרעות תחושה, זה יכול להיות ממש... מזערי וקטן ומשהו מדגדג או לא ברור, וזה יכול להיות מאוד משמעותי. עייפות מוגברת, דובר פה הרבה. שינויים במצב רוח, דיכאון וחרדה לרוב, אבל יש עוד כל מיני. חולשת גפיים, אני מניח שכל אחד פה מכיר ויודע על מה אני מדבר. וסחרחורות וחוסר יציבות בהליכה. שאלה טובה. אז אולי נדבר על זה בסוף, בסדר? טוב, אז על המדד EDSS, דיבר גם דוקטור זמירה לפניי, אולי אפילו יותר בפירוט. אני רק אגיד ש... הייתה שאלה. אוקיי? אני רק אגיד ש... אני רק אגיד שאנחנו גם מתייחסים למדד הזה, וזה ככה איזה משהו לפני שאנחנו פוגשים אתכם, או כשאנחנו פוגשים אתכם, אנחנו מתייחסים אליו. אני אדלג שוב על הדברים האלה כי שמעתם אותם ונדבר גם באמת יותר לעניין על פעילות גופנית. אז כשאנחנו מדברים על פעילות גופנית אנחנו מדברים על שלוש קבוצות בגדול, בסדר? פעילות אירובית, סיבולת לב ריאה, כל הדברים האלה שגורמים לנו להתנשף, לעלות את הדופק, הליכה, ריצה, שחייה, בסדר? אופניים במכון כושר, עם הידיים, עם הרגליים, לא משנה מה, אימוני כוח. אם זה, עם משקולות, בלי משקולות, עם גומיות, כל דבר שמתנגד לי, בסדר, ומעייף לי את השרירים, ואימוני שיווי משקל וקואורדינציה. אז מה בעצם החשיבות של פעילות גופנית? אני מחלק את זה לשתיים, פעילות, חשיבות הפעילות לטווח קצר. כשאני אומר לטווח קצר, כמובן שלא מדובר על אימון אחד בודד ולא על שניים, לפחות על שישה שבועות רצופים, בסדר? שישה עד שמונה שבועות רצופים, עד שיהיה באמת איזשהו אפקט. כל מה שאני מדבר פה כמובן מוכח על ידי מחקרים, על קבוצות גדולות של אנשים, המון מחקרים ולא אחד או שניים. אז אנחנו יודעים שפעילות גופנית, לדוגמה, מפחיתה עייפות וגורמת ליותר אנרגיה בשגרה היומיומית. היו פה הרבה שדיברו על עניין העייפות. חשוב להבין שמחקרים מראים באופן חד משמעי שאנשים שיבצעו פעילות גופנית באופן שגרתי, בעצם זה יעזור להם להתמודד עם זה. בסדר? פעם חשבו שמטופלי טרשת
צריכים להימנע, צריכים לנוח, שלא נעייף אותם. היום אנחנו יודעים להגיד ההפך. המטרה היא לעשות יותר פעילות גופנית, וככה להילחם בעייפות הזו. איזון מדדי סוכר, בסדר? דיברו על זה גם לפניי, אבל חשוב להבין שמטופלי טרשת מתמודדים עם משהו כל כך גדול, עם מחלה כרונית כזאת מורכבת. הדבר האחרון שאנחנו רוצים זה להוסיף עליהם, לדוגמה, עוד מחלות כרוניות כמו סכרת, בסדר? אז יש פה יתרונות נוספים, שיפור מצב רוח, דיברנו על דיכאון, על חרדה. אמרת משהו מצוין, ואני מתייחס לזה באחד השקפים הבאים, בסדר? אמרת משהו חשוב מאוד. שיפור תפקודי קוגניציה וזיכרון, שלי דיברה על זה לפניי. ניהול סימפטומים של המחלה, מה אני אומר, למה אני מתכוון בכלל, למושג הגדול הזה? יותר לפעילות גופנית יש השפעה כל כך רחבה על כל כך הרבה דברים בחיים שלנו, שתכף אני אפרט על חלק מהם. חשוב להבין שלאחר 6-8 שבועות, כזה זמן קצר כבר יכול להיות לזה אפקט, בסדר? ובמרכז מלמעלה אני רוצה להגיד שיש, אנחנו רוצים למקסם את הפוטנציאל שיש לכל אדם. הפעילות הגופנית תמקסם אתכם, בסדר? ותביא אתכם ליכולת הכי גבוהה שאתם יכולים לעשות ולקחת חלק במה שתרצו. בטווח הארוך, בסדר? כמו שדיברתי על סכרת, אנחנו מדברים על שמירה על צפיפות עצם תקינה, שהיא סופר חשובה. כמו שאנחנו יודעים, להרבה יש בעיות שיווי משקל, בעיות הליכה, בעיות ניידות. קורה שיש נפילות, אנחנו מקווים שלא וכמה שפחות, אבל זו המציאות. ואנחנו מאוד לא רוצים שבעקבות נפילה קטנה, תהיה איזושהי חבלה משמעותית ושבר בעצם, לעומת עצם בריאה שהייתה עוברת את זה בלי בעיות. התאוששות מהתקפים, משהו סופר חשוב. כל אדם שביצע פעילות גופנית לאורך זמן, בעצם לאחר כל התקף, יתאושש ממנו בצורה טובה יותר ומהירה יותר, לעומת אנשים שלא ביצעו פעילות גופנית. אם הוא יחזור לפעילות הגופנית, זה יקרה יותר מהר. מצוין, את צודקת. זאת אומרת שיש לנו פה גם ערך להיות לפני ההתקף, וגם לשמור על אורח חיים פעיל ופעילות ספורטיבית לפני ההתקף, וגם לחזור לזה כמה שיותר מהר לאחר מכן. פלסטיות של המוח ומניעת ניוון העצב, לי גם דיברה על זה, דוקטור זמיר אני חושב הזכיר את זה, פעילות גופנית משפרת את הפלסטיות של המוח. פלסטיות זה, אני רק מזכיר לכם במילה וחצי, זה היכולת של המוח לפצות ולהגיע ולעשות עוד דרכים חדשות על העצבים שנפגעו, בסדר? ובכך לשפר בעצם את התפקוד, זה לא רק למנוע את ההתקדמות של המחלה. ומניעה של ניוון העצב עצמו, בסדר? ההרס שלו. הפחתה בתסמיני דיכאון ומצב רוח, חירות. אני דיברתי על זה גם בטווח הקצר, אבל לא סתם זה מופיע גם פה. בסדר? חשוב להבין שמהרגע שהתחלנו לבצע פעילות גופנית, לאחר 6 שבועות אנחנו נראה הבדל, אבל זה תמיד יימשך. זה לא איזה שיפור חד פעמי. הפחתה של ליקויים קוגניטיביים, גם פה זה מופיע עוד פעם, כי זה משהו מתמשך, בסדר? ולבסוף, אני חושב שהדבר הכי חשוב, אולי בין הכי חשובים, זה ניידות ועצמאות. מה שאנחנו רוצים זה לאפשר לכם את העצמאות לאורך זמן ואת הניידות המקסימלית לאורך זמן. פעילות גופנית תורמת לזה באופן חד משמעי. אז אחרי שדיברנו קצת על פעילות גופנית והיתרונות שלה, נדבר במילה על פיזיותרפיה. אני אקריא לכם איזושהי הגדרה מאוד יבשה, ואז אני אסביר לכם איפה אנחנו נכנסים לתמונה בטרשת, בסדר? אז פיזיותרפיה היא מקצוע בריאות שעוסק בקידום, מניעה, זיהוי, טיפול ושיקום של יכולת התנועה ותפקוד הגוף. זה משהו מאוד כללי. המטרה העיקרית של הפיזיותרפיה היא לסייע לאדם להתמודד עם הבעיות שמשפיעות על השגרה היומיומית שלו. כל אחד והשגרה שלו. לשפר את איכות חייו, בסדר? זה בשורה התחתונה. אז מה אנחנו בעצם קשורים למחלה הזאת, בסדר? לטרשת נפוצה. אנחנו רוצים לעשות עם כל מטופל חדש או ישן, לא משנה מה, תהליך בבדיקה, בפגישה הראשונה שלנו אנחנו עושים בדיקה והערכה. בבדיקה הזאת אנחנו נעבור על כל השרירים בגוף, או על כל השרירים העיקריים בגוף, נבדוק אותם, את הכוח שלהם, נעריך את טווחי התנועה, בשביל למצוא ליקויים פיזיים, בסדר? אנחנו נבצע מבחנים,
כמו מבחן של הליכה, מבחן של שיווי משקל, כל מיני תפקודים בהליכה, וזאת על מנת לדעת מי אתם, איך המחלה פוגשת אתכם, ואיך אנחנו יכולים להתאים לכם את הטיפול באופן אישי, ולא איזה משהו גנרי. הם הוביל אותי לנקודה הבאה, אנחנו נציב מטרות ונקבע תוכנית טיפול שמותאמת אישית לכל אחד מכם. לכל אחד יש את הסביבה שלו, השגרה שלו, התחביבים שלו, מה שהוא רוצה לעשות, מה שהוא לא רוצה לעשות. כשאמרת מקודם על העייפות, על הפעילות הגופנית שאנחנו לא רוצים לבצע יותר מדי, זה למה אנחנו רוצים לפגוש כל אחד מכם באופן אישי, להכיר אותו לעומק ולתת לו את התוכנית הכי נכונה עבורו. בשביל זה אנחנו פה, להתאים את זה בצורה הכי טובה שיכולה להיות. ומעקב ההדרכה מתאימה, מדובר בעצם על זה שאנחנו רוצים לייצר רצף. אני לא רוצה לראות אתכם פעם אחת בשלוש שנים, ואחרי שלוש שנים ניפגש שוב ותגידו לי שהתוכנית כל כך לא רלוונטית עבורכם. בוודאי שהיא לא רלוונטית. אנחנו רוצים לעשות מעקב רציף ולעשות התאמות שנדרשות כל הזמן. בסדר? המון מחקרים, כמו שאמרתי, כבר בוצעו. אחד המחקרים שאני מציג פה בפניכם, כמובן לא ניכנס לעומק, אני רק רוצה להראות לכם את גודל האוכלוסייה שדיברו ובדקו שם, בסדר? מעל 2,000 מטופלים. חשוב להבין שבמחקר הזה אנשים היו מעל גיל 18, ברמות תפקוד שונות, לא היה פה רק תפקוד נמוך, רק תפקוד גבוה, ממש מכל רמות התפקוד. עוצמת האימונים שהם נתנו להם, בסדר? היא הייתה מותאמת כל אחד ליכולת האישית שלו. היה שם אימוני הליכה וחיזוק שרירים, והיא הייתה למשך שנה, 12 חודשים. אז הגרף שאנחנו רואים פה, בפשטות, בסדר? כל שלוש עמודות צבעוניות כאלה, מציגות קטגוריה שבהם, שאותה בדקו. כל צבע הוא הרמת פעילות שהייתה, בסדר? שניתנה למטופלים. הצהוב זה רמת פעילות נמוכה, הכתום גבוהה והכחול בינונית. למה אני מראה לכם את זה, בסדר? חשוב לי להגיד שבסוף אנחנו רוצים רמת פעילות הכי גבוהה שמתאימה לכל אדם, בסדר? כי אנחנו רואים שהשיפור הכי גבוה הוא ברמת פעילות גבוהה, אבל, וזה אבל מאוד גדול ומשמעותי, כל פעילות, גם פעילות בעצימות נמוכה, יש לה יתרונות, בסדר? אז אדם שאומר, אני לא אוהב פעילות אינטנסיבית מדי, צריך להבין שגם פעילות גופנית באימפקט נמוך, בסדר? בעצימות נמוכה, יש לו יתרונות. המסקנות של המחקר הזה, בסדר? זה באמת נשמע, כשאני קורא את זה, זה נשמע שהן פשוט נוגעות בהכל, בסדר? פעילות גופנית נוגעת בהכל. אנחנו מבינים שהיא קשורה לשיפור באיכות החיים, גם הבריאות הפיזית, גם הבריאות המנטלית שלנו. רמות האנרגיה במהלך היום היו גבוהות יותר. היא קשורה בהשפעה חיובית על תדירות ועוצמה של ההתקפים. כשאני אומר השפעה חיובית, זה הפחתה בעוצמת ההתקפים והפחתה בתדירות ההתקפים. כמו שאמרתי מקודם, גם היציאה מההתקף תהיה טובה יותר למי שהיה מאומן ופעיל גופנית לפני זה. היא מאפשרת תפקוד חברתי טוב יותר. מי שהייתה פה מקודם שאמרה על הבדידות, היא לא פה כרגע, אבל אני בטוח שכולכם מבינים על מה אני מדבר. ברור שאם היכולת העצמאות והניידות שלכם תהיה גבוהה יותר, זה יאפשר לכם תפקוד חברתי טוב יותר. ובסופו של דבר מאפשרת איכות חיים גבוהה יותר. אני חושב שאפשר להגיד שהמחקר הזה באמת אומר שיש השפעה חיובית בין פעילות גופנית לאנשים טרף נפוצה בכל הרמות. שוב, לא מדברים פה על רמה של עצמאות מסוימת, לא על ניידות מסוימת. מדברים על כל הרמות. הנקודה השנייה והלא פחות חשובה היא התמודדות עם ההתקפים שדיברתי עליה. אז מעבר לפעילות גופנית, אנחנו רוצים להגיד שגם אורח חיים פעיל יוביל אותנו לחיים בריאים יותר. אז פעם חשבנו שאנחנו צריכים לבצע אימונים מאוד ארוכים, חצי שעה מינימום, בעצימות מסוימת. היום אנחנו יודעים שיש יתרונות גם לאורח חיים פעיל. ולא רק כאימון עם מאמן או תוכנית שהפיזיותרפיסט נתן לי. כמה דוגמאות קטנות, בסדר? כשכתוב פה להגדיל את מספר הצעדים. אני לא מדבר על זה שמישהו הולך 5,000 הוא צריך ללכת 7,000. מבחינתי בן אדם שהולך 10 צעדים ביום וילך 20 צעדים ביום למשך 6-8 שבועות, יהיה לו יתרונות מזה, בסדר? חשוב להבין שזה מדובר אפילו על צעדים בודדים.
כשאני מדבר בין 10 ל-20 זה בעצם להכפיל את מספר הצעדים ביום. גיבוש חברתי, פיזי, ריקוד, ציור בטבע, זה דברים שאנחנו רוצים. גיבוש חברתי, פיזי, ריקוד, ציור בטבע, דברים שאנחנו רוצים שדווקא תעשו יותר, בסדר? יש להם יתרונות מעבר לאורח חיים פעיל הזה, גם בקבוצה, בסדר? התקשורת, הפגישה הזאת, הבין אישית, השיתוף חוויות, ועוד איזה דבר קטן, באמת לעלות או לרדת מדרגות, צריך להבין שאני אומר את זה, זה לא שאני אעלה עכשיו 5 קומות למרפאה למעלה, אלא אני אחליט שאני עולה עד קומה רביעית ועולה רק את הקומה האחרונה, או רק את הקומה האחרונה אני ארד, בסדר? ממש דברים קטנים יעשו יתרונות גדולים. לקראת סיום, אז חשוב לי כמה דברים כשאנחנו מדברים על פעילות גופנית שכן כדאי להקפיד. אז התמדה, כשאני אומר התמדה, כמובן, מובן לכולנו שאימון אחד פעם בשלושה, ארבעה שבועות או איזה משהו שאין לו שגרה, לא ייתן לי הרבה יתרונות. ולכן אנחנו מדברים על התמדה. כל הדברים שדיברתי, יתרונות, לטווח קצר, לטווח ארוך, הכל תלוי בכמה אני מצליח להתמיד. איך אני מתמיד? א', עדיף לעשות משהו שאנחנו אוהבים. לא תמיד קל למצוא פעילות גופנית שאנחנו אוהבים, אבל זה עדיף. אפילו חלק ממנה. עם אימון אירובי שאני מתכנן לעשות, אני לא אוהב אותו, עדיף שלפחות את התרגילי חיזוק או השיווי משקל, אני אעשה בסיטואציה שאני אוהב. גם אם אני לא אוהב את הפעילות עצמה, אם אני אעשה עם החבר, עם השכן, בקבוצה שנרשמתי אליה, במועדון שאני הולך אליו, אני אצליח להתמיד יותר. להתייעץ, מה הכוונה? בשביל זה אנחנו פה מציגים לכם את הגישה הטיפולית הרב-תחומית. כל אחד מאיתנו יוכל לעזור לכם לבצע פעילות גופנית שמותאמת עבורו ולהתמודד עם המגבלות שלו. ואני אגיד שהדגש כמובן הוא להגיע לפגוש פיזיותרפיסט במובן הזה, כי זה בדיוק מה שאנחנו מתעסקים בו וההתמחות שלנו. להתגמש. כשאני אומר להתגמש, זה אומר להיות סלחניים כלפי עצמנו. אני בא ואני אומר לכם, תתמידו ותעשו בשמונה שבועות וטווח ארוך. ברור שיש תקופות ויש ימים פחות טובים, וזה בסדר גמור. בסדר? בן אדם שמבצע שנה פעילות גופנית וחודש או חודש וחצי לא יעשה לאחר מכן, עדיין כשהוא יחזור אחרי התקופה הזאת, יחזור יותר בקלות. הגוף שלו בחודש הזה הוא לא מיד דורך, בסדר? היתרונות הם מתמשכים, הדברים שהשגנו לא מיד נעלמים. אז להיות סלחן עם עצמי זה מאוד חשוב, ולבצע התאמות במקרה הצורך. בסדר, אם אתם יכולים לעשות את זה בעצמכם, ואם צריך לפגוש איש מקצוע. לגוון, דיברתי, רק שנייה, לגוון, דיברתי על 3 קבוצות של אימון. אירובי, אנאירובי, החיזוק מול הדופק גבוה הזה, ושיווי משקל. כל אחד צריך לעשות על פי הליקויים שלו, אבל חשוב להבין שלכל סוג פעילות יש יתרונות משלה, לעתים יש חפיפה, אבל חשוב מאוד לגוון, פשוט בשביל ליהנות מכל מה שהפעילות גופנית יכולה לאפשר לנו. השתי נקודות האחרונות הן בעצם קצת, אנחנו רוצים גם לשמור עליכם, בסדר? אז לא להגזים. כשאני אומר לא להגזים, באמת אנחנו יודעים שאובר, יתר פעילות גופנית, יכולה להוביל למצבי עייפות גדולים. ולכן, כשאתם ניגשים לפיזיותרפיסט ומתאימים תוכנית עבורכם שמותאמת, אנחנו נדע לתת את העצימות המתאימה עבור כל מטופל. וכמובן שאנחנו ניתן לכם להפעיל את שיקול הדעת ולהגיד לנו או לעצמכם אם אתם מרגישים שזה too much, אז ניתן לכם טווח. בסדר? אנחנו יודעים לעשות את ההתאמות האלה. ועוד נקודה חשובה, אנחנו יודעים שבתרשת עלייה של חום גוף בעצם מובילה לעייפות גבוהה יותר. אז ככה טיפים שאנחנו נותנים בשביל להתמודד עם זה ולבצע פעילות גופנית בכל מקרה, א', לנסות לעשות אותה במזגן. נהדר, פחות תזיעו, פחות חם, כבר התמודדנו עם משהו. לעשות מקלחת קרה לפני הפעילות גופנית, יש כל מיני וסטים של קירוב, בסדר, יש פתרונות מעניינים. אם זה מעניין אתכם, אתם מוזמנים לבוא אליי אחרי זה ואני אפרט עוד. אז לסיום, הכנו פה איזה ברקוד שבמידה ואתם יכולים עכשיו להוציא טלפונים ולסרוק אותו, יוביל אתכם לאתר, בסדר? מאוד נוח. אומנם הוא באנגלית, אבל כבר הקישור הזה מוביל אתכם למקום שאליו רציתי, שיש בו מאגר של סרטוני פעילות גופנית,
בעמידה, בישיבה, בשכיבה, בכמה רמות, סרטונים קצרים, פרקטיים ופשוטים שכל בן אדם יכול לעשות אותם בבית שלו. זה אחלה דרך להתחיל. כמובן, אני אסייג את זה ויגיד שאם למישהו יש ספק ברמה הבטיחותית, אז לא לעשות, בסדר? להגיע לאיש מקצוע ולהתייעץ לפני זה. אני אגיד שבימים הקרובים, אנחנו, או בתקופה הקרובה, אנחנו נשתדל להעביר לכם מין מתכון כזה שהכנו, בסדר? מתכון לפעילות גופנית שמותאם לפי קבוצות ה-EDSS, לפי התפקוד שלכם. אני מקווה שדרך ג'נין נעביר את זה אליכם. והדבר האחרון שרציתי, להזכיר לכם את השירות שיש לנו פה, בעצם קבוצות הרשת בימי חמישי באופן קבוע. מי שזה מעניין אותו גם, יכול לפנות אותו למרפאה פה, או אליי באופן אישי לאחר הכנס. תודה רבה, ואני מקווה שלמדת משהו כזה.